קוראים לי מרדכי צדוק, אני בן 15 מבית אל. הגעתי לטרמפיאדה כדי עם חבר לתפוס טרמפים חזרה הביתה. ראינו ערבי יוצא מתוך הכפר, מתקדם לכיווננו, רואה שיש שם יותר מדי אנשים, הולך אחורה לטרמפיאדה שפה, מאחורה, נכנס לתוך התחנה, שרבולים שלו היה עם סוודר, בין השרבולים הבנו שיש שם סכין, נכנס לתחנה, צעק כמה מילים, החיילים החזירו לו כמה מילים, שמענו יריות, רצנו לכיוון פה, ראינו את המחבל מת, ועוד אזרח פה מתחיל לרוץ לכיוון הכניסה לאופרה.